מדלג ומגיע אליך. עם שניהם על הגג? אני רואה אותי בצינות. יש גם בגג מולנו, תזרנו. Frag grenade set. Target spotted. פגעתי בו עם הרימון. אני נכנס פנימה, ראיתי אותו. רואתי אחד, אני הולך עליהם. קפץ על הגג, הם יורים בו מהזה, הם הורגים אותו מלמעלה. אין לי איך לחוץ על הגג. הרגו אותו, הרגו אותו, הרגו אותו. יש שם עוד אחד, אבל זה... יש עוד אחד? מת, כולם מתים. יש עדיין את החבר'ה על הגג שם. כן, הם יורים עליהם שם. אתם עצמו. יש כאן דיגיטל פרט. אני צריך. Oh, scop, take the Lord. אני צריך קצת heavy. יש לי מלא, קח. אני לא צריך, אתה יכול לקחת אותם, יש כאן בגופות. אני רואה מלכודות שלהם פה בקומה הזאת. אם יש שם סקורפים בכלל. יש קבוצה מהצד השני שמגיע. מכיוון 100 עצרתי. עדיין שם. הוא ירה בבניין שלנו, ניר. כן, מה זה שלנו? זה שאנחנו היינו בו לפני רגע. הנה, הנה, הוא עולה לפסת שם. יש לו ארמור צהוב, פגעתי בו טוב. אחד בקומה ההיא. ירבי מהאבדת אותו. הורדתי לך את הארמור בבניין מימון. מתחתנו או משהו? תראי. פאק גמון. ריבון. פאק זה לא לי. מגיע עוד בסדר. עוד רימון. מי שעשה על אירופי? יש מצב שיש מישהו בבניין שלנו? עשיתי קיור ולא ראיתי מישהו. אבל הם קרוב מאוד. הנה! אני שומר על הרופ. אני שומר על הרופ. מוקפים לשלושה כיוונים. סבבה, אנחנו בערך בעיגול. אפשר להתקדם קצת לעיגול יותר. אני למטה, אני למטה. וואי וואי, כנס, כנס. כבר, מה הכיוונים עכשיו? כן, מישהו אחר ירה בי מכיוון אחר. הם מתחתנו? בתוך העיגול. הם עלינו, בבניין שלנו. בבניין שלנו. בבניין שלנו. אני מדבר על מה שאני שומע, לא על מי שירה עליי. יש ממש מתחת לבניין שלנו אנשים. כן, אמרתי את זה מקודם. כרגע אני מדבר, לא מקודם. צריכים להגיע לעיגול. טוב, יהיה טוב. יצא חוצה. אני בעיגול. היה באיסט עכשיו. אני בקובר, סוג של. הנה, אבי, יש פה פגיעה טובה ש... אני בקובר. אני בסדר. אני שומר מאחורה. זה מאחורה בעיקר, נראה.
זה מה שסימן תהיה שם. פה היה מישהו. זה הרוג אותי. כן, תיזהר. העיגול הצטמצם, שימו לב. יש מאחורינו מישהו פה? יש פה אחד עלינו. הורדתי אותו. לא לבד? הוא נוקדאון. איפה הוא נוקדאון? אתה יכול לסמן? לא, לא, סימנתי, סימנתי. יש מלכודת. ניר, זהר, רואי, זהר, משמוכה יש שני אנשים. תוך הבית. זה ניר פתח את הדלת. אני בקומה מעל. אני שומע אותם מתרפים. אני רואה אותם סמוק, סמוק. ניר הזכיר אותי, לא יכולתי לראות אותם. בוא לפה, רואי. 26 שניות שעות קבוצה אחת שלנו, בתוך העיגול. הם לא, הם מאחורינו. הנה הם באים לפה. הם עברו הצידה. עליר, עליר, עליר! אנחנו צריכים לצאת מפה לעיגול. יש פה יציאה מלמטה, בוא למטה, בוא למטה. היה פה מלא אקשן בפינה, בפתים האלה. You are the Apex Champions. זה כל פעם זה שעדיין לא מכיר לגמרי את ה...